אנחנו נמצאים השבוע בפרשת מטות. פרשת מטות באים ללמד אותנו מה זה כוח הדיבור של האדם. האדם מדבר, האדם אומר משהו, ככל היוצא מפיו יעשה. חמור מאוד הדבר הזה. היום, כולם מבינים את זה, למה? היום יש בעולם איזה כפתור על יד הדלת, לא כפתור, לחצן כזה, אדם לוחץ, אומר אברהם, למשל, אז נדלק לו החשמל. לוחץ, אומר שמעון, נכבה לו החשמל. יושב כאן, אומר אברהם, החשמל נדלק. שמעון, החשמל נכבה. המחיישנים האלה. וכן נמצא שכוח הדיבור, אתם יודעים מה זה כוח הדיבור? זה כוח הדיבור. אתה מדבר משהו, זה עושה מעשה. לכן הם מזהירים, לא יחל דברו, יכול היצא מפיו יעשה. מאוד מאוד צריכים להיזהר בכוח הדיבור. למה? כוח הדיבור ניתן לאדם לשבת ללמוד תורה. חז"ל אומרים, רבי שמעון בן יוחאי, פעם אחת ראה את אמו, מדברת דבר חולין. אמר לה, אמא, שבת היום, שתוקי. עוד מנוחאי יאמר לאמא שלו, שתוקי, שתיקי. זה לא כבוד, לא כבוד. רבי שמעון בן יוחאי אומר כך, העולם, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא אותו בדיבור, במאמר, בדבר השם שמיים נעשו. כשהקדוש ברוך הוא שבת ביום שבת, ממה שבת? מהדיבור. אז אומר רבי שמעון בן יוחאי, כמו שהקדוש ברוך הוא שבת ביום שבת מהדיבור של חול, גם אנחנו צריכים לשבות ביום שבת מהדיבור של חול, ומותר לנו רק ללמוד דברי תורה בשבת. ואם אדם מדבר דברי חול, זה כאילו חלל שבת. לכן הוא העיר לאמו את הדבר הזה. דבר נוסף, מה? איך אמרת? לא, אבל זה נכון, אבל לא כמו חילול שבת, זה התוספת של יוסף. לפני כמה שנים היה יהודי שהיה צריך לעבור ניתוח ברגע שלו. היה מסוכן. אז הוא התקשר לרב דוד דיין עליו השלום, הרב דיין מצפת. אמר, תראה, אני צריך ללכת לניתוח, אני אבקש ממך, תלך לקבר בשמעו בן יוחאי ותתפלל עליי. עם התלמידים. אמר לו, כן, בסדר. ואני אתרום, בזמנו היה 1,000 לירות, היה בזמנו סכום גדול. בסדר. אמר לו, בסדר. לקח את התלמידי ישיבה, הלך לקבר בשמעו בן יוחאי להתפלל, ועשו לו ניתוח, ברוך השם עברי, גמרנו. בא הרב דיין, הרב של... אמר לו, תשלם לי את 1,000 לירות שהפתח, שנדרת לתת לקבר שמעון בן יוחאי. אמר לו, אתה יודע מה, תעשה טובה, 500. אז טוב, התקשר אליי הרב דיין, אמר, כך וככה מה עשה, מה אני אעשה? אמר לו, תיקח 500, תיקח. בא, אמר, לא, אני אתן לך 500, אבל תתן לי צ'ק אתה על 1,000. אמר, איך אני אתן לך צ'ק על 1,000? אמר, לא, אם אני אלך בשמיים, אגידו לי, נדרת 1,000, ואני אגיד לימין, הבאתי קבלה על 1,000. אבל האמת, ייתן רק 500. שאל אותי הרב דיין, מה אני אעשה עכשיו? אם לא אתן לו צ'ק של קבלה של 1,000, הוא לא ישלם לי. אמר, אתה יודע מה, תגידו שישלם 500, ואחר כך תשלומים, ושאר בתשלומים, ותיתן לו את הקבלה של 1,000. דיבר איתו, אמר לו, לא, אמר לו, מי, אמר לו, אני מדבר עם הרב אליהו. טוב, בא העשיר הזה, הקבלן הזה, אז הרים לי טלפון לדבר איתי. אמר לי, מה הרב, מה רוצה 1,000 שקל, 1,000 לירות, זה הרבה, ואולי 500, וגם 500 אני לא יכול. אמר לו, טוב, תיתן 500. אמר לו, לא, אני רוצה קבלה על 1,000. אמרתי לו, למה? נדרת, תשלם. אמר, מה אמרתי, דיברתי, אז מה? אז מה, דיברתי. אז מה הרב רוצה ממני? טוב, ראיתי שהוא עכשיו, אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר, אני אגיד לו לרב דיין שייתן לך קבלה 500 ו-500, שתי קבלות. קבלה כתוב לך 500, ייתן לך, ובא
העתק יאמר קיבלתי 500, בקבלה השנייה יכתוב 500 ויכתוב לא קיבלתי. לפחות שיהיה ביקורת, נתנו לו, זה נגמר העניין. עברו שנתיים, הקבלן הזה, העשיר הזה, ראה איזה יהודי בנתניה, יש לו אדמה. אדמה שנקראת אדמת זריעה. ולהפוך אותה לאדמה של לבניין, לבנות, אתה עולה הבדל בין זה לזה, זה יהיה. אז בא הקבלן הזה אומר לבעל הקרקע, תראה, אני יכול להפוך לך מקרקע של זריעה לקרקע של בניין. מסכים? אמר לו כן. אמר לו, מה אני אקבל? אמר, מה אתה רוצה? אבא, אני רוצה לבקש לבנות את הבניין, שני קומות בשבילי והשאר בשבילך. אמר, טוב, אתן לך שני קומות. בסדר. הלכו, הלך והתעבד, עבד שנה שלמה כמעט האדם הזה, עד שצריך להשיג את הרישיון. פתאום בא מישהו אחר, קבלן אחר אותו בעל הקרקע, אמר, אדוני, אני אבנה לך את זה, אני אקח רק דירה אחת. ושני קומות. אמר, אני חוזר בי. עוזר, והתחילו את כותד, הלכו לרבנים, הרבנים אמרו, זה לכו לרב אליהו. טוב, נתניה באו אליי, אז ביקש ממני הרב לקבל אותה. אני את אותו אדם לא מכיר, הקבלן, רק בטלפון דיברתי איתו. כשישבו, התחיל לדבר, שמעתי את קולו. אמרתי, מה קרה? מה אתה צועק? מה אתה צועק? מה מגיע לך את השני קומות? מה קרה? אמר, לא, דיברתי, והלכתי, ועשיתי, והוא הבטיח לי, ואמר לי, שייתן לי שני קומות, הוא הבטיח, אמר, מה קרה? אמר, אז מה יש? אמר, מה, אדוני הרב, אתה יודע מה זה אמר? אצלנו הקבלנים, מה אמר? אמר. אמרת לו, ואמר לרבי שמעון בן יוחאי, זה לא אמר? וערב שאמרת שם, זה לא אמר? אמרת לו, עכשיו אני פסול, פסול מלדון אתכם, אני לא אדון אתכם, אני פתח, אני כועס עליך. אמר הרב, אני אתן לך 500 עכשיו, תדון אותי. אמרתי, לא אדון אותך. אתה עכשיו תלך תחפש לך מקום אחר. רק תדע לך, אמר, כשזה נוח לך, הוא אמר, מה זה, דיבר? ושלוח לך, לא נוח, מה אמרתי? לא יחל דברו, אין דבר כזה. ככל היוצא מפי ועשה, ככה אתה עושה, עושה. אומר בעלי בן איש חי עליו השלום, שימו לב. אדם שיושב ולומד תורה ולא מחלל דברו, גם בשמיים לא מחללים את הדבר שלו. אדם שיושב ולומד תורה ומבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, שואלים, אתה חיללת פעם את הדבר שלך, אתה שיקרת, אתה שינית, לא שינית, לא שיקרת, בשמיים עושים כל מה שעושה. לא יחל דברו, ככל יוצא מפיו יעשה. ואומר בעל בן איש חי, כתוב על רבי יהושע בן לוי, שקפץ, נכנס חי לגן עדן, ונשבע שהוא יישאר בשם בגן עדן. אמרו בשמיים, נציא אותו, אמרו, מתתי אותו, נשבעתי. אמרו, נעשה עשרת נדרים. אמר, אני אף פעם בחיים שלי לא עשיתי עשרת נדרים. אמרו בשמיים, נחזה, נראה אם באמת או לא באמת. בית ראו ככה, שלא עשה אף פעם, תמיד שמן על דבריו. אמר לבעל בן איש חי, לא יחל דברו, עד ככל יצא מפיו, יעשה, הקדוש ברוך הוא יעשה. אז תדעו מה זה כוח הדיבור. ועל כן, כמה שאתם יושבים לומדים תורה, כמה שאתם שוקדים בתורה, דעו לכם, אתם, כשלומדים תורה, נקראים תלמידי חכמים. לא גדולים, קטנים, אבל לא משנה, נקרא תלמיד חכם. והרשב"י אומר, תלמיד חכם בבחינת שבת, כמה שהחשיבות היא. אדם יושב לומד תורה, באמצע לימוד תורה מפסיק, זה דבר חמור מאוד מאוד. זה דבר חמור מאוד הדבר הזה. ועל כן, אתם צריכים לשקוד יותר, ברוך השם. שאלו אתכם שאלות כלליות, שאלנו שאלות מה שכתוב, ושאלנו שאלות מה שלא כתוב. ברוך השם, בן פרט יוסף, בן פרט על העין, עניתם. בן פרט יוסף, עניתם על הן הן ועליו לה. דבר חשוב מאוד, סימן ששקדתם הלאה. תמשיכו הלאה לשקוד, תמשיכו הלאה ללמוד תורה, זה דבר חשוב מאוד. ואני רוצה לסיים עוד הפעם בדבר על הגאון הצדיק הרב בביציון אבא שאול, שכולכם הרי היה פה כמה פעמים, ישבנו יחד כמה פעמים, אני יודע לחיים דברים בארוכים. הוא היה יכול ללמוד דף גמרא בחמש דקות. היה מסתכל למעלה, מסתכל למטה, גמר. גמר דף גמרא.
ולא ככה, היו שואלים אותו אחר כך, מה ככה, מה כאן, מה כאן, היה אומר, מרוב שהיה לו תפיסה מהירה ונפלאה. לא רק זה, כשהיה לומד, היה לומד בעיון עמוק, לא שם גורס, בעיון עמוק. מה ככה אומר, מה זה אומר, מה רוצה ראשי, מה רוצה הצפות. וכבוד ראש הישיבה עליו השלום הרב בזרעתי היה אומר, אתם לומדים תוספות, תראו אחרי הקושיה של הצפות, אתם יודעים את התירוץ של הצפות, אחרי התירוץ, תראו אם הבנתם את הקושיה. כל כך הדבר חשוב מאוד. פעם אחת בא ראש הישיבה עליו השלום הרב בזרעתי, והיו שם כמה תלמידי חכמים, אני לא מזכיר את שמם, חלקם בחיים, חלקם לא בחיים. אמר להם ראש הישיבה, קחו את הצפות הזה ותבארו אותו. ואתה, חכם ציון, לא תדבר עכשיו, עד הסוף. אם תתחיל, אתה תדבר, גמרנו. כבר יאמר את התירוץ. ואני אתן לכם שילינג. בזמנו, שילינג היה, מי שראה את הצפות יקבל שילינג. אתם מדי חכמים, אני אזכיר לכם את שמם, אתם תתפלאו, הם גדולים. אז תמיד חכם אחד שאלו אותו, הראש הישיבה שאל אותו, קושיה, תירוץ, לא הולך. וחיל, נגמר כולם. בא, בסוף היה חכם מצוין, עכשיו יסביר את הצפות. אז חכם מצוין עמד, הסביר מיד. אז אמר לו, מגיע לך שילינג. אז אומר חכם מצוין, אני לא מקבל את השילינג, אני רוצה תורה לשמה. אם אני אקבל את השילינג, זה לא לשמה. אני לא אקבל את השילינג הזה. אמרו ראש הישיבה, אבל אני אמרתי לתת שילינג, זה נדר בשבילי, אז אני חייב לתת. אני אמרתי, אני חייב לתת. אז מה נעשה? אתה לא רוצה לקבל? אמר לו, זה נקרא לא מתנה, זה נקרא פרס. פרס אפשר לתת, אפשר לתת. אמר חכם ראש הישיבה, אמר, אתה יודע מה? תיקח את השילינג מידי ותעשה בו מה שאתה רוצה. לקח את השילינג מידו ולקח, ולא חזיר את זה לראש הישיבה. כמובן, אקח. אחר כך שאלנו אותו, מה עשית בשילינג? אמר, לקחתי ופרטתי את זה לפרוטות, כל אלה האברכים שהרב שאל אותה ולא ענו, כל אחד קיבל חלק מהפרוטות האלה, ועד שלא יהיה להם עגמת נפש, שהם לא ענו ואני עניתי, אז כל אחד קיבל חלק. תראו איזה עדינות, תראו איזה ראת שמיים. איפה נשמע דבר כזה היום? היום מגיש שילינג, זה שני שילינג יגיד. יוסיפו יותר. זה החשיבות וזה המעלה. דעו לכם, לימוד תורה זה חשוב. שקידה בתורה זה חשוב. מידות, ירד שמיים, ענווה, זה הכי טוב. על כולם. אדם יכול להגיע לדברים האלה רק על זה שהוא נקי. ולכן אמרתי בהספד, אולי שמעתם, נפש נקי וצדיק. אדם לא יכול להיות צדיק אם הוא לא נקי. נפש נקייה, לאדם יכול להיות רדש שיושב לומד תורה, לומד תורה לשמה, זה מגיע לדרגה של נפש נקייה. והשם יאריך עמכם בטוב, וזכה בני מתותבו הלאה להמשיך להגדיל תורה ולהדירה, ונזכה לגאולה שלמה בעגלת זמן קריב, ואמרו אמן.